150 פצועים כתוצאה מנפילה של טילים כימיים באפולה. זהו תרחיש האימה אותו דימו היום בבית החולים העמק בעיר. זיו ציון כתבנו היה במקום, לא להיבהל, רק תרגיל. 12 פצועים בבית החולים. כרגע נפל טיל באפולה, יש עשרות פצועים. אין צורך להיכנס לפאניקה ולרוץ למקלטים, מדובר בסך הכל בתרגיל. בזמן אמת, כך בדיוק יראו הדברים, גדודים של רופאים, אנשי צבא וביטחון, עשרות פצועים והרוגים, במרכז רפואי העמק מתכוננים לגרוע מכל. בית החולים נערך לקליטת נפגעים במתווה של תרחיש חלך. זהו תרחיש שבו נופל טיל באזור שלנו, טיל שמכיל חומר לחימה כימי, ופוגע בהרבה אזרחים. אנחנו מדברים על סדר גודל של מאות נפגעים. תרחיש האימים, נפילה של טילים כימיים באזור אפולה. הנזקים, למעלה מ-150 פצועים, כשמחציתם זקוקים בדחיפות להנשמה. 25 נושם שוכב. לפי הקריטריונים הוא יקבל תיק צהוב. בגלל שהוא נושם ושוכב, הוא לא צריך סיוע נשימתי. הוא קיבל עוד מנת אטרופין, בגלל שעבר כבר 20 דקות מהמנה הקודמת, והוא מועבר הלאה לטיפול בתוך בית חולים. הגענו לכאן לתרגיל ברמה גבוהה מאוד. מעלו אותנו על האמבולנסים, כל אחד רמת פציעה שונה. התרגיל מגיע לשיא. אחרוני הפצועים נקלטים במחלקות הפנימיות, ואנשי פיקוד העורף מתחילים בשלב הסיכומים. עד עכשיו בסדר גמור, סך כל השיתוף פעולה הוא טוב. אנחנו עובדים על הפרטים הקטנים, שבית החולים מכיר את הנהלים, יש לו פקה להערכות, הרופאים מכירים, הם עברו הדרכות, היחידה הצבאית עברה הדרכות. שאלת השאלות נותרת פתוחה, האם בשעת אמת נהיה ערוכים? במצב הנוכחי להיום, ידי מי לא יודעת מה יהיה שמאל עושה פה. בזמן מלחמה נהיה לי פה קטסטרופה.